וואו, לברברה יש מזל, יש לה צלחת שלמה של פופקורן. לניקי יש קצת פחות, אבל זה לא מרגיז אותו. אבל ג'ולי לא מצליחה, רק דבר אחד. ג'ולי, תתחילי. יש לי רעיון. איפה המקלחיים שלי? בדיוק מה שצריך. התברר מהר מאוד ודעים. מגניב, אני הבא בתור. אני אכין את הפופקורן הזה במהירות. וואו, ניק, לא אמרת שאתה שף. תכתבו את המתכון. לוקחים מחבת ושופכים לתוכה את הגרגרי פופקורן. מחכים כמה דקות ונהנים. וואו, איזה פיצוץ, בנות, תזהרו. וואו, ניק, זה מתכון נפץ באמת. יש לי דרך להכין פופקורן. אנחנו מערבבים קולה עם רודף טבסקו ונותנים לחבר הכי טוב לשתות. מה קרה? למה הוא שורף ככה? זה מה שצריך, תודה ניק. חם חם. כמה טעים. וואו, כמה לברברה וניקי יש שני ריבה, אבל לג'ולי יש רק אחד. כל כך מעט. לוזר. ניק, אם לא שמת לב, ג'ולי לא במצב רוח של בדיחות, אז קבל את זה. למה להילחם מיד? אני אצטרך לנקום בך. ניק, מה אתה עושה? לשחות קטשופ על העין? איכס, איזה סיוט. ג'ולי, אם את רוצה, את יכולה לאכול את העין שלי. מה? זו באמת העין שלך? כן, קחי את זה. תורידו אותו ממני. ברברה, תזהרי, אכלת את העין של ניק. אני אציל אותך. זהירות. כוס קפה ממריץ בבוקר זה מה שצריך. עצור, מה זה? עין. אתם צוחקים. עכשיו תורי. כמה טעים. אני מוכנה לאכול אותם עד הנצח. וואו, זה תיאבון. תורי. מפעיל את מצב טורבו. טעים. וואו, ניק, אכלת בבת אחת. למה שלא תתחלק בבנות? הם כל כך רעבים. רק אחד, בבקשה. ניק, אי אפשר לאכול כל כך הרבה נעריבה באותו זמן. מאוחר מדי, עכשיו אתה יכול לראות את כל הפרנקים של בנות. איכס, אני לא אוכלת כל כך הרבה. תורידו אותם ממני. רק אחת, אני יכול להתמודד עם זה. מה זה? חבר'ה, אתם יכולים לעשות את זה? אני אתחיל קודם. ברברה, זה זרע, לא צריך לאכול, צריך לשתול. תיזהרו. ברברה, תראי איפה את זורקת. אני אשתול אותך עכשיו. תגדול. למה זה לא גודל? ברברה, צריכה לחכות קצת, תני לו זמן לגדול. אני אתחיל. העיקר לאכול מהר כדי לא להרגיש את הטעם. איכס, זה מגיל. אני זקוק בדחיפות לשכוח את הטעם הזה. זה מה שצריך. אני אקח, אני צריכה להשקוט את הפרח שלי בדחיפות. סליחה. רעידת אדמה. מתחבים. אל תפחדו, זה רק נטף זרע של ברברה. עכשיו לברברה יש שיח ברוקולי משלה. חחחה. זה מגיל, אני שונאת ברוקולי. נורא. ברברה, את צריכה להתרחץ. ואת צריכה לאכול את ברוקולי שלך. לא, לא ברוקולי. למרות שיש לי רעיון איך להיפטר מהם. תראו, יש תמנון. ג'ולי, את יודעת שכל רמאים מקבלים עונש. במיוחד ניק כבר הכין את זה בשבילך. זה היה דעים. צקחיות. לא, זה מגיל. בפעם הבאה את לא תרמי. וואו, צ'יפס, כל החבר'ה כל כך מתרגשים. אחרי הכל זה טעים מאוד. אמנם לא לג'ולי אין מזל. יש לה רק תפוח אדמה אחד. כמה טעים. אבל כל כך מעט. אני רוצה עוד. עכשיו תורי. ברברה, תתני לי כמה תפוחי אדמה. מה? לפחות תפוח אדמה אחד. בטח, תקחי, הנה. תפסתי.
תחזיקי מעמד, אני אעשה לך מלחמה. ג'ולי מכינה לברברה את קטשופ החריף מאוד. זה אכזרי מאוד. חריף. למה אני? הנה לכם. ברברה צריכה להירגע עכשיו, אבל לא בקטשופ אחרי הכל. עכשיו טוב. בסדר. אוקיי. יש לי מספיק קטשופ. ניק, תשגיח על התפוחי אדמה שלך, אחרת לא תישאר לך כלום. מה? טעים מאוד. תודה, ניק. אכלת את כל התפוחי האדמה שלי. הנה לך. ניק, אל תתייאש, בפעם הבאה תהיה קשוף יותר. וואו, חבילת פרינגלס גדול. איזה מזל לניק, לברברה יש פירמידה שלמה. זה נהדר. לג'ולי יש רק אחד, והיא כל כך קטנה. קאמן! אנחנו ניתקו את זה עכשיו. זה יותר טוב. זה טעים. ניק, מה קפוע? תורך. מה? הם לא נפתחים. זהירות, לא תשבור את השיניים. כנראה שאתה לא מקבל פרינגלס. במקרה הזה יש מסור. זהירות, הם לא צנצור אותנו. תראו. ניק, תפתח את הפה שלך, הצ'יפס בדרך אליך. טעים, סוף סוף. זהירות, ניק, תתכופף. ניק, אתה בסדר? כנראה שלא. אבל בסדר, אני אתחיל לאכול את הצ'יפס שלי. וואו, ברברה, זה צעבון. תיזהרי, תראי לאן זורקת. כואב לי, טעים. מה פספסתי? ניק, תישאר מתחת לשולחן, יהיה טוב יותר. ברברה, ביצע כאן צצה. ג'ולי, תתכופפי, בפעם השנייה אני לא מאמינה בזה. וואו, ואת מוכנה? זהירות, יש פה בנייה. ברברה, תחזיקי את המגדל טוב יותר. עבד. מה קרה? ג'ולי, שוב יש לך דבר אחת, חסר מזל. לא כמו ניק. יש לו צלחת שלמה של סקיטלס. וואו, ולברברה יש סט של כל הצבעים. רק אחת וכל כך קטנה. שקט, יש לי רעיון. ג'ולי, אני לא בטוחה שזה יעבוד, אבל אמור לנסות. וואו, איזה יופי. זה יותר טוב. וואו. כמה טעים? זה נהדר, אני מוכנה לאכול סקיטלס לנצח. וואו, מניף. ניק, תורך. תראו איך אני אכול. וואו, אתה מלא הפתעות, אבל אתה צריך להתאמן קצת יותר. או לא, סקיטלס שלי. למרות שאני יודע למי יש עוד הרבה סקיטלס, ניק לא חושב שהברברה תאהוב את הרעיון שלך. העיקר שהיא לא תשים לב. אוץ', תורידו את הידיים שלך. עם איזה טעם כדי לי להתחיל? מזה או מזה? אני לא... לא, רוצה מזה. אני לא יכולה להחליט. ידעת. מה זה? הגורלה, שתעזור לי לבחור צבע. פותחים. בולי פה. מה שצריך. ירוק. אני אתחיל ממנו. אוקיי. כמה טעים. אני מתה על סקיטלס. אני רוצה לטעום את כל הטעמים בבת אחת. כמה טעים. אני טועה, מה יש כאן? מה זה? וואו. וואו. זה ממתק ענק של סקיטלס. וואו, כמה היא ענקית וכנראה טעימה להפליא. זה נכון. טעים מאוד. וואו, היא עם ההפתעה. בנות, תראו את הידיים, יש מספיק לכולם. וואו, טריקס, זה טעים. What?
אוקיי. החבר'ה כבר מחכים להתחיל אתגר. אני ראשונה. את יכולה להיזהר? יש לי רעיון. נכון הוא. ג'ולי, זהירות, את הולכת לנסר את זה. מוכן. אופס. כמה טעים. אני יכולה לאכול אותם עד הנצח. ג'ולי, את כל כך מבולגנת. את צריכה להתרחץ עכשיו. אני הבא. וואו, הורדת את העטיפות עם המדקים כל כך מהר. כמה טעים. אבל משהו חוסר. חלב חם, מה שצריך. וואו. וואו, זה קוקטייל שוקולד אמיתי. השילוב המושלם. עכשיו אני. וואו, יש לך קיר אמיתי של מקלות טוויקס. ועכשיו אני אבנה אותה מחדש. מאיפה חומרי הבנייה שלי? נוטלה, בדיוק מה שצריך. אני אבנה גורד שחקים אמיתי מטוויקס. ניק, לא היית צריך להשאיר את הבנות לבד עם המקלות טוויקס שלך. מה קורה? לא. ניק, אתה בסדר? אני חובש קסדה. נראה כאילו אני סוף סוף מקבל שוקולד אינסופי. נוכל לאכול אותו עד הנצח. אני חושבת שאין לך מספיק נוזלים בצינור הזה. לא, את תרסי את הכל. אני לא אקלקל שום דבר. אוי, תראה, משהו עם שוקולד לא בסדר. הוא זז. וואו, יש לנו פיצוץ שוקולד. דרך אגב, כל הפנים שלך עכשיו בשוקולד. גם אצלך. מוזר, אפילו האייפון שלי הפך לחום כמו שוקולד. תראה, זה שוקולד. טעים דרך אגב. באמת? זה לא יכול להיות. תני לי לנסות. נכון, פצצת שוקולד. וואו, תראה, זה זהב אמיתי. גם לי יש אותו הדבר. תראי, למי מאיתנו יש שוקולד? המציל שלי מריח טעים, אז אני מקווה שיש לי. ובכן תנסה. נכון, יש לי שוקולד ואני לא צריך שום זהב. כן? אולי גם לי יש שוקולד? צריך לבדוק. איך? שוקולד? אהבת את זה? לא, תראה, השיניים שלי נשברו. איך אני אמורה לחיות עכשיו? כן, עשית דברים. אבל אל תדאגי, יש לי תוכנית. אף אחד לא יודע, אבל אני בעצם רופא שיניים. תפתחי את הפה שלך, אני אטפל בך מיד. אני לא צריך את השיניים שלך, יש לי רעיון טוב יותר. תני לי את הזהב. וואו, תודה רבה לך. אין בעד מה, אני עדיין רופא. בוא נפתח עם העיניים עצומות, אז יותר כיף. אלכס כל כך תמים? או לא, אני בהחלט לא אוכלת פלפל חריף. אבל אלכס יאכל בהנאה. אלכס, הגיע הזמן לפתוח. וואו, יש לי פלפל שוקולד. או לא, יש לי אחד רגיל. או, בטח חריף מאוד. אבל אתה צריך לדעת את זה. בינתיים אני יכולה לטעום את הפלפל למתוק שלי. יש לי פלפל שוקולד. כנראה שעכשיו אני צריך לטעום את הפלפל שלי. מוזר, הוא בכלל לא חד. תראי, אז הוא משוקולד. אז אם יש לי שוקולד, מה יש בפנים אצלך? ברבי? מה זה? זה פלפל חריף, תצילו! אני אפילו לא יודע איך לעזור לך, למרות שהמים צריכה להציל אותך. היא לא יודעת, זה רק מחמיר! אז חכי, אני כבר חוזר. בזמן שאתה הולך, אני יכולה להתמודד עם זה בעצמי. תרסי סדר לי. הנה, במיוחד בשבילך, והציע דלי שלם של חלב. עצום את עינייך. לא!
קיביתי את זה בלי חלב שלך. וואו, פופ איט, זה מגניב. אפשר לתקוע ולהרגע. אני מסכימה, אני אוהבת פופ איט. אבל אתה לא חושב שזה מוזר ששנינו תוקים בזה? אחד מהם אמור להיות משוקולד. אבל אני אפילו לא יכולה לנשוח את שלי, תראי, יש סימן אליו. סימן שאלה? יש לי גם אחד על אחד מהכפתרים. בוא נלחץ. זה כבר עניין אחר. עכשיו יש לי לא רק צצו או גומי, אבל גם כל השוקולד. בפנים, אגב, ליטרים שלמים של שוקולד. שוקולד כל כך טעים, בטוח חלבי, אהוב עליי. יש לי רעיון איך לשלב שוקולד ופופ איט. פופ איט זאת צורה נהדרת. אפשר לשים בה שוקולד ולקבל את החביסה יפה בצורה לא רגילה. בשביל זה רק צריך מקרר. זהו זה. עכשיו יש לי פופ איט שוקולד. מגניב ודעים מאוד. תני לי לפחות לנסות את זה. בטח שלא. אני יכולה לעשות את זה בלידיך. ואתה שף וקנה כמה טעים לי. חמדנית. אם כי למה אני יושב כל כך הרבה זמן, גם לי יש קולה אפשר לשים אותה לתוך פופ איט ולקבל משהו טעים. העיקר לא לשכוח לשים את פופ איט הזה במקרר. מה יכול לצאת מכל הרגילה? עכשיו תגלי. אה, זה כואב. תראה מה עשית. לא התכוונתי, פשוט מיארתי כל כך ורציתי לטעום את סוכריית הקוקה קולה, הטעימה שלי. זה כל כך טעים, תן לי לנסות. כמובן, אני לא חמדן. חוץ מזה סוכריה על המקל הזה דביק מדי. אני מעדיף לאכול את השוקולד שלך במקומו. אוקיי, בלידי את עדיין לא יכולה לצאת מהממתקים. ברוך שאת זקוקה לעזרתי. אני חושב שזה היה כיף. אני מסכימה. הנה, הקקטוס ממש בזמן. גם לי יש קקטוס. הם בטח כל כך קוצניים. איי, זה נכון, מאוד קוצני. כן, אז אני צריכה לבדוק את קקטוס שלי ולא לדקור. נכון, אפשר פשוט לטעום את המחט. כמה טעים! זה לא מחט, זאת העוגיה הטעימה מאוד. ויש כמה מהם. האחרון שלי. לא, הקקטוס שלי נשאר ללא מחצים, אבל אני מקווה שהוא טעים מספיק בעצמו. פשוט מפואר. כמה השיניים החומות שלך? פחות לדבר, לאכול יותר. הקקטוס שלי הוא אמיתי, אז זה לא כל כך קל לאכול אותו. אבל יש לי רעיון טוב מאוד. כדי שהמחצים לא הפריעו לי לאכול, צריך לגלח אותן. זהירות! כל הזבל אף ישר לתוכי. אני מצטער, לא שמתי לב. עכשיו נשאר לי קקטוס ללא מחצים. אבל למה לנשוח אותו ככה, אם אפשר לנסות לקחת ממנו את האמיץ הכי טעים? איך, זה נורא. אני רוצה לנסות, תן לי את זה. כן, תשתי את הכל. אוי, איכס, אני עומדת להקי. הזהרתי אותך שזה מגעיל. זה המיץ הכי גרוע שניסיתי. יש, אייפון חדש. אם יש לך אמיצי, זה אומר שיש לי שוקולד. כן, נכון, הוא 100% משוקולד. תראי, זה האייפון הראשון בעולם שמתכופף. בנוסף, אכיל וטעים מאוד. אתה חושב שהאייפון השוקולד שלך מגניב? לא נכון. מגניב זה כאשר אפשר לעשות כך שכל הממתקים יופיעו מולי. כל מה שאני רוצה יהיה על הצלחת שלי. אפשר גם לי לנסות את זה? לא, אני רוצה לאכול את כל הממתקים האלה בעצמי. אוי, אני לא רוצה לאכול את ג'וק. אלכס, בבקשה. עבור חבר, אני לא מרחמת. תודה ענקית. ג'וק, תצילו! איכס, מגעיל.
הג'וק הזה ממש מגעיל, ועכשיו הוא על הראש של אלכס. מה? לא, אני לא אתן לאכול אותי, יצא החוצה. וואו, טיפלנו בו. וכגמול, יש לי עוד הרבה ממתקים שונים. וואו, ברבי, תראי. זאת מצלמה אמיתית. תקשיבי, תצלמי אותי פעם אחת. אני רוצה תמונה מגניבה לעצמי. קדימה, יצא טוב מאוד. אלכס, תוכל לצלם אותי עכשיו? אני רוצה גם תמונה מגניבה. קל. זה היה ממש מצחיק. הייתי אפילו אומר מצחיק. מצחיק? תראי לי, מהר. לא, למה אתה כל כך? צילמתי אותך יפה. וואו, אין זמן להיות עצובים. יש לי מצלמה משוקולד. אני טועה כמה היא טעימה. ראית את זה? היא הפכה את משקפיים לשוקולד. לא רק ראיתי את זה, אני גם אוכל את המשקפיים האלה. אני מניחה שלא תשאיר לי אפילו חתיכה, אבל זה בסדר. אז אני אהפוך את הנעליים שלי לשוקולד. זה רעיון מגניב. וואו, עכשיו הנעל הישנה שלי הפכה לשוקולד טעים. זה כל כך מגניב. אני יכול לפחות לקחת ביס? בבקשה, בבקשה. ואני אתן לך המצלמה שלי. לא, אתה לא יכול. אז אני אגנוף את המצלמה שלך. אתה לא יכול. אוי, מה קרה? נראה שהברבי המפטפטת לא תגיד לי את המילה עכשיו. אני יכול אפילו לאכול את כל זה, ושום דבר לא יקרה לי. זה כל כך מגניב ודעים. אין בעיה, קבענו. אני אוהבת את העבודה שלי. אפשר לשבת בשקט כל היום, ואפשר ללמוד להילחם בקטנה. אני אהיה כמו צף נינזה. צהריים טובים, באתי לבדוק אותך. כדי להתחיל, תראי לי מה יש בתוך המזוודה. לא, אנחנו לא צריכים רופאים כאלה. לכי. אני עדיין צריכה לעשות בדיקה. אוקיי, אם את לא רוצה לתת לי כניסה לכלא, אז אני צריכה לבדוק אותך. בעזרת חוקן הזה, תורידי את המכנסיים. את יודעת? לא, כדי שצבדיקי את האסיר, הוא נראה חולה. הנה הוא דוקטור, צבדיקי אותו. מה? נכון, כן, הבטן שלי כואבת מאוד. אני חושבת שהוא באמת חולה, אני לא אפריע לכם. חוקן, הוא עניין אישי. תראה, אנדי, הבאתי לך את החבר שלך. אני מקווה שלא התבלבלתי בשום דבר. איך זה? זה החבר שלך? חבר? לא, זה חתול. והחבר שלי? טוב, אז אני התבלבלתי. אבל אל תדאג, אני אחזור. תבוא, אבל עכשיו את צריכה ללכת. אני אלרגי לחתולים. אל תפחד, יש לי מזרק עם הגריפה הנכונה. עכשיו אני אתן לך זריחה ושום אלרגיה לא מפחידה. לא, אין צורך בזריקה. עדיף לרוץ אחרי החתלתול. או שהוא הסגיר את עצמו עכשיו, אני אהיה בסדר. ארוחת הצהריים פעימה מחכה לי עכשיו. מאיפה החתול? איך היא נכנסה לבניין? לא רע. חתלתול, אני מצטערת, אבל אני חייבת לעייף אותך. לך מפה. אוי אוי, נראה שמצאו אותנו. לפני שהגברת השוטרת תתעורר, אנחנו חייבים לרוץ. העיקר הוא לשנות את הלבוש בפעם הבאה. היי, באתי לנקות. תנו לי ללכת. לא, אני צריכה לבדוק אותך קודם. אולי יש לך משהו מסוכן או לא חוקי? אל תהיי מצחיקה, אני רק מנקה. רוצה קיטקאט? יש לי. תודה רבה. אבל אל תחשבי ששוקולד חשוב לי יותר מהעבודה. תראי לי מה שיש בדלי. בדלי? אין שם שום דבר? מה לעשות? מה את רוצה ממני? יש לי עוד 10 בתים כמובן. אז אל תפריעי לי לנקות. מה קורה? בסדר, תנקי. לפחות זה יהיה נקי יותר. יש, תודה. אנדי, הבאתי את החבר שלך. מצאתי את כולם. 3, אבל הוא רק 1. אין מצב, מצאתי 3 דגי זהב. דק,
מי בכלל קורא לדגים חבר'ה? זה לא הוא. חבר שלי? לא, שקט. השוטרת באה, תרביע את הדגים. להרביע, אבל מה לעשות איתם? ליאן, טוב, יודע. יש ערוצים. יש שם מים, מה שאומר שהדגים היו בריאים. אני מקווה שהיא לא תחשוד בשום דבר. מה קורה כאן? למה כל המים על הרצפה? למה את כאן? אני רוצה ללכת לשירותים. אופס, אז אנחנו עוזבים את הבניין בדחיפות. אני מקווה שג'יין תוכל למצוא את החבר שלי. אני מרגיש רע מאוד. אני מתגעגע לכלבלב. אני מקווה שהכל בסדר איתו. שלום, שמי ג'רי. באתי לבדוק את הטכניקה שלכם. הנה המזוודה שלי, תבדקו. הכל נראה בסדר, אני יכולה לתת לך ללכת, תיכנס למרות, עצור, יכול להסתכל את הכיסא שלי? הוא נשבר, אני לא יכולה לשבת על זה. כיסא? כן, זה קורה, לעצם קרובות. זה פשוט, אני צריך לקחת את הנייר דבק. נייר דבק? כן. תיכנס, שוב הזמינו את המאסטר הזול ביותר. תיכנס, יש לנו בעיה עם אור. יכול להכניס את הנורה הזאת. בשבילי זה כלום. אוקיי. עכשיו צריך להבין איך להגיע לאנדי. נכון, כדי לעשות את זה צריך לחפור את החור הענק בקיר. הטיש יעזור לי עם זה. כן, הקירות בכלא חזקים יותר מכל המקומות אחרים, אבל זה לא נורא, יש לי מדגחה. מה זה? נראה שנשארו רק צעדים קיצוניים. עכשיו זה יעבוד. מה קורה שם? אל תדאגי, צריך להכניס נורה ככה. סוף סוף אנדי יראה את החבר שלו. איפה החבר שלי? הוא לא יעבור את החור הזה. מה? זה הר בראש. מה קרה? מאיפה הר בראש בקיר? צריך לרוץ לפני שזה לא מאוחר יותר. ערב טוב, תפסתי פושע מסוכן. זה חמוס גנב, אמור לשים אותו לדם. וואו, כולם ניסו לתפוס אותו. תיכנס, אתה שם. איפה הבננה שלי? מה קורה שם? ג'יין, הבאת את החבר שלי? כן, הנה הוא. טוב לראות את החבר שלך? חבר? אבל זה החמוס. הם מפחידים, זה לא החבר שלי. נמאס לי. אני מסכנה, חיות מסכנות. טוב, מה קורה פה? רק רגע. את לא שוטרת. אני צריכה לפתור את הבעיה בדרך החוקית. היי, איפה כל הנשק שלי? נראה שהחמוס הזה יודע מה הוא עושה. מה זה? זה מכוער. חייבים ללכת. סליחה, אבל אנחנו יוצאים מפה. עצור, אני אתפוס אתכם. לא, את לא. אני לא אתן לך. אתה יודע מה? אני לא אתן לך אוכל. הנה בננה, זה אתה תאכל היום. בתיאבון. תני לי להיכנס. הבאתי אוכל להסיר. אני מקווה שאין חיות בפנים. הייתה אחת עם החמוס לא מזמן. באמת? אילו חיות יכולים להיות במזון? זה לא נכון. מסכימה, אני יכולה לקבל את הכנפיים? כל כך אהבה? בטח, בתיאבון. תודה, סוף סוף יכולה לאכול בצורה נורמלית. טוב טוב, מאיפה את צמר? אני חושבת שהבנתי. אנדי, זה אני, ג'יין. הבאתי את החבר שלך. באמת? סוף סוף. נמאס לי לחכות.
ניסיתי לתפוס אותו במשך שעתיים. חבר שלך כל כך מהיר וזריז? זה לא חבר שלי, זה ארנף. שקט, המשטרה מגיע. הבנתי, שוב עד ושוב עם החיות. מה? אילו חיות? מתחת למכסה, הם שם. אין שם אף אחד, את לא תוכיחי את זה. אין מצב, בטוח יש איזשהו חיה בפנים. ראיתי את הצמר על הכנפיים. תראי, אין אף אחד, את כבר מדמיינת. לא, אני אמצא אותו. אני יודעת שאת מסתירה אותו איפשהו. על מה אתם מדברים? לא ראיתי כלום, פשוט נתנו לי אוכל. כל הכבוד לארנף. פץ מתחת הכובע. עצור, לאן את הולכת? תראי, באתי לראות את אנזי, אני אשתו. יש לנו משפחה וילד קטן, אני יכולה להיכנס? צינוק מתגע. צינוק, אין בעיה, תיכנסו. אנזי לא אמר שום דבר על המשפחתו. אנזי, היי, זה אני. ואני חושבת שהפעם הבאתי את החבר שלך. למה לא אמרת לי שהחבר הוא כלב? חבר, סוף סוף אתה איתי, התגעגעתי אליך. תני לי אותו. רגע, הוא שמן, הוא לא נכנס לרשת? קחי אותו, הוא בורח. אוהבת נקניקיות. מה קרה שוב? מדוע המשטרה הפכה לגן חיות? היי, כלב, לאן אתה הולך? הורגים, תצילו, תקפו. נראה שזו הזדמנות לשחרר את אנזי. המפתחות כאן. את יכולה לשחרר אותי? כן, דקה. אתה תהיה חופשי. רק אמצא את המפתח, נכון? נראה שאני יודעת איך להרגיע את החיה הזאת. רוצה נקניקייה? ידעתי שרוצה. עכשיו בוא נלך. גם אתה תלך לתא. טוב טוב, מה עושים כאן? כלום, אני בכלל רק עומדת. חבר, אתה תהיה עם האדון עכשיו. עולם צריך לשבת יחד בתא. יש, חבר, סוף סוף אנחנו ביחד. ואני יכולה ללכת הביתה. לא, הצלחת להפוך את הכלא לגן חיות בזמן האחרון. גם תשבי בכלא קצת. עכשיו לא תהיו עצובים. ואני הולכת לאכול ארוחת הצהריים. צפוף, אבל לא בריף.